שלום, היום אתם בערוץ לין אלתרוביץ' והנה טלי. ולי ולה יש ערוץ שאיך קוראים לו? פוקימון גו, כי אנחנו מאוד אוהבים פוקימונים. נכון, אז עכשיו עשינו אתגר ברגע זה. אתגר הסופלה, ואנחנו ממליצים לכם להסתכל אותו. נכון. אנחנו מאוד השקענו, ואנחנו נשמח אם תסתכלו. תראו את הסופלה. זה הסופלה שלי. שמתי בו כיף פצפצים, טורטית נשנושים, עוגיות שוקולד צ'יפס, כאלו. ומקופלת, שזה היה... וזה שלי. היא שמה מילקי ווי, פטיבר שוקולד וקינדר, שוקולד קינדר שמקליט כזה שאוכלים. לי היה יותר מלא בגלל שאנחנו עשינו אבן נייר ומספרים על מקופלת ואני ניצחתי. אז זה מה שרציתי לכם להגיד, תסתכלו בסרטון הזה ותירשמו לערוץ הזה ובנוסף לערוץ לין אלתרוביץ' וביי.